עד שהטכנולוגיה מתקדמת. אני מבקשת להגיד בוקר טוב לכולם ולהודות על הכבוד שאתם מעניקים לנושא ולנו בנוכחות שלכם. אני רוצה, למרות הזמן הקצוב ולמרות הרצון שלי להתחלק איתכם בחומר שהכנתי, להודות לדני, עוד לא הודו לו על זה, הוא היוזם של הספר, הוא היוזם של האירוע הזה, ואני באה מארצות הברית, ממקום שאני נמצאת בו בשבתון, ממש אל ש... או-או, עכשיו שומעים? יש מישהו ש... עכשיו? לא. כן, לא, אבל אני צריכה את המחשב. יש לי אמונה שהטכנולוגיה זה דבר נהדר, אבל כשצריכים אותה זה אף פעם לא 100% עובד. ובכן, שוב, עד שמפעילים את החבר הזה, הייתי בהבעת תודה, ואני, הנה זה עובד, ואני, תודה רבה, ואני מאוד אסירת תודה לדני על היוזמה הזאת ועל דרך של שנים שעשינו ביחד. עמדתי לומר שלאירוע הזה אני באה ממש כאורחת. אני שוהה בשנת שבתון בארצות הברית, ואני מרגישה כמו אחת שבאה לשולחן ערוך מכל טוב שלא אני ערכתי אותו, אבל מאוד מאוד נעים לשבת לידו. בהתקשר לדברים של פרופסור תמרקין, זה בהחלט חוויה מעניינת לכתוב ולעבוד באופן מדעי עם חבר, ועוד יותר נחמד כשבסוף המסע אפשר לצאת כחברים. וזה בהחלט מה שקרה במסגרת הזאת. ובכן, אמרתי שלמרות הזמן הקצוב ולמרות הרצון שלי לשתף אתכם, אז אני אעבור עכשיו לחומר הדברים, ובעוד שדני הציג מבט כוללני מושגי על המסגרת שבה אנחנו עבדנו, אני רוצה להוביל אתכם לחלק היותר ספציפי של הדברים, לא רק שאפשר לראות את הדברים ממבט על, אלא כשאנחנו ניגשים לבדוק את אותו תהליך הסוציאליזציה בכלים שלנו באוניברסיטה, דהיינו בכלי מחקר, איך אנחנו משתמשים בכלי מחקר, באיזה כלי מחקר אנחנו משתמשים כדי לבדוק את הדברים שדני מדבר עליהם, כדי שלא יישארו כאיזה שהם קונספטים ארטילאיים, אלא קונספטים בדוקים שאנחנו גם יכולים לבסס אותם באופן מדעי. אותו הידע שדני מדבר עליו, אותו הידע החברתי, איפה לחצת?
כאן? כאן לחצת? אוקיי. המטרה שלי, כמו שאמרתי, היא להבין ובאמצעות כלי מחקר ולראות כיצד הרפרטואר הזה, הפסיכולוגי, שדני דיבר עליו, כיצד הוא נרכש. הידע הזה בקונטקסט של קונפליקט הוא הידע החברתי שלנו, והוא כולל את הסטריאוטיפים, את העמדות, את הדעות, את כל הנושאים שאנחנו במשך השנים קלטנו והפנמנו, אבל כמו שדני הזכיר, זה לא נעצר בזה, זה גם ממשיך להזין וללבות את הקונפליקט. ואם אנחנו מדברים או מעמידים את השאלה איך זה נוצר, הרי שכמובן שאנחנו מתמקדים בדור הצעיר, בשורשים, בילדים. ואם אנחנו מדברים על ידע, וזה שנצבר, אני רוצה לשתף אתכם בידע שאני למדתי, ולא כאן, אלא למדתי אותו באוניברסיטת קולומביה בארצות הברית, ש-320 ילדים פלסטינאים, ילדים, נמצאים בבתי סוהר אצלנו. אני לא יודעת אם אנשים יודעים את זה. ובכן, ידע כזה שכרגע אמרתי, הוא עדיין לא נחלת הכלל. אבל הידע מצטבר ובונה את עצמו מתקופה מאוד מוקדמת בחיים שלנו. הממצאים שאני אציג, כי כמו שאמרתי, אני רוצה להתמקד יותר על מחקר שעשינו, זה מעין תמצית, ילדים צעירים מאוד, בני שנתיים ואילך, מקבוצת הרוב, ואנחנו קבוצת הרוב, קולטים הבדלים אתניים, וכשאני מדברת על הבדלים אתניים, זה שוב מושג מהמשפחה של המושגים הכלליים שדני השתמש בהם, אבל אם אני אסגור את זה, הבדלים אתניים הם יהודי מול ערבי. ובכן, ילדים קולטים הבדלים אתניים, מפתחים דימויים אתניים, מעדיפים את קבוצת השייכות ודוחים את קבוצת החוץ. העניין הזה נכון לכל מסגרת ומסגרת חברתית. לא גילינו כאן שום דבר יוצא דופן. אצלנו, כפי שתראו, זה רק קורה הרבה הרבה יותר מוקדם מהמדווח במחקרים בארצות אחרות. אנחנו ערכנו 19 מחקרים שמופיעים בספר. אין סיכוי, אני לא אציג את ה-19. הם נערכו בטווח של 10 שנים בערך, מכסים טווח גילים משנתיים, ובגלל זה יש לי הזכות לדבר על גיל מוקדם מאוד, מגיל שנתיים עד 24, שוב לא נשתף אתכם בכל הטווח הגילאים הזה. השתמשנו בשיטות הערכה מאוד מגוונות, חלק היינו צריכים לבנות בעצמנו. שיטות הערכה היו, החדשות היו נחוצות באמת כדי לפגוש את הדור הצעיר מאוד שלנו. סיבה אחרת הייתה כי רצינו להשתמש גם, לא רק, אבל גם בשיטות הערכה פתוחות, זאת אומרת לא רק לתת רשימת תארים לילד, ערבי או מישהו או יהודי, טוב, רע, יפה, לא יפה, נחמד, לא נחמד, אלא לפתוח את המסגרת בפניו ולהגיד לו, מה אתה אומר? פתוח לחלוטין. והייתה לנו גם אמביציה בחלק מדרכי הערכה, לא רק לא להגיד לו את התארים המוכנים מראש, אלא גם שלא תהיה לו נגיעה וידיעה מה אנחנו בעצם מעריכים. וגם מזה על קצה המזלג אני אשתף אתכם. כאן אני נותנת קרדיט למי שהקדים אותנו בעניין של הערכה, מה שנקרא סמויה, שילד או בן אדם לא יודע בדיוק מה אנחנו מעריכים. עסקנו בשני סוגי מחקר.
קודם כל מעקב אחרי התפתחות של תפיסת האויב. מה שיש גדול בתחום האמפיריקל דוקומנטיישן. זאת אומרת, יש מצב, בואו נתאר אותו, נראה מהו, אבל שוב, לא באופן התרשמותי, אלא באופן סיסטמטי. סוג אחר של מחקר היה בדיקה של פרדיקציות שעשינו מראש. על סמך מסגרת תיאורטית, מה אנחנו מצפים שיהיה. ואני אדגים על קצה המזלג משני הסוגים. אתמקד בשני מקבצי תוצאות. הממצאים יהיו לגבי ילדים טרום בית ספר, גיל מאוד מוקדם, 2-6, ואותם הממצאים שהפקנו אותם בשימוש בשיטות היותר חדישות, כמו שאמרנו, הסמויות הבלתי מובנות. מסתבר שילדים בגיל טרום בית ספר חייבים לרכוש ידע, או בעצם כל ילד, כדי לשרוד, חייב לרכוש ידע לגבי העולם המורכב הסובב אותו. באופן כללי, הידע שכל ילד וילד רוכש מתייחס לשלושה תחומים עיקריים, ידע לגבי עולם האובייקטים, שאחר כך זה מתפתח לידע בפיזיקה, ידע לגבי העולם של החי והצומח, שאחר כך מתפתח לידע במדעי הטבע, וידע לעולם, ביחס לעולם החברתי, שאחר כך מתפתח לידע הפסיכולוגי. כמובן שהידע מהסוג האחרון הוא הידע שמעניין אותנו במסגרת ההתמקדות היום. כדי לרכוש את הידע הזה מעולם רב גירוי ורב תחומי, הילד חייב לחזור, כן, הילד חייב, לא חשוב, כן, על זה דיברתי, שהוא מוצב בשפע של גירויים, והוא חייב למצוא דרך להעניק לידע שנצבר משמעות, יציבות והמשכיות. התהליך שעוזר לו בכך הוא תהליך ההקבצה, או כמו שאנחנו קוראים לו, תהליך הקטגוריזציה. לא כל נושא הוא בפני עצמו, אלא יש הקבצה של דברים. זה שולחן וזה כיסא, ושם יכולה לעמוד ספה, כולם ביחד רהיטים. ובכן, הילד מארגן לו לאט לאט עם ההתפתחות את עולם הידע שלו בתפיסה קטגוריאלית, שהפונקציה שלה היא פונקציה של חיסכון. החיסכון מתבטא אם כן ביצירת יחידות מנטליות שמקפצות עבורו את הגירויים השונים, לא רק את הגירויים, גם מאורעות, גם חוויות. היחידות הנוצרות בתהליך הזה נקראות קטגוריות, קלאסות, סכמות, ייצוגים. הקטגוריזציה, אם כן, היא תהליך שמארגן אותנו מול ידע ישן וחדש, מול חוויות, מאפשר לנו לשער השערות, לחזות את הצפוי, ומדריך את ההתנהגות שלנו. אותן הקטגוריות שדני דיבר עליהן, למשל קטגוריית מי הוא ערבי, מהו קונפליקט וכך הלאה, מארגן לנו את הסביבה והמושגים החברתיים שבהם אנחנו חיים, אבל גם את ההתנהגות קדימה. הקטגוריזציה עקב היותה תהליך חסכוני כזה, כמובן מתמקדת על חלקים הבולטים ביותר של האינפורמציה,
לפעמים על אינפורמציה מחוש אחד, למשל מחוש השמיעה, לא ראיתי, לא בדקתי, אבל שמעתי, וזה מאוד סלקטיבי, מאוד חלקי, ובכל זאת זה בונה את הידע ויוצר הכללות. בתחום הידע החברתי, הקטגוריות החשובות ביותר הם הקטגוריות של ההגדרה העצמית, מי אני, וגם זאת קטגוריה שמתמיינת בפנים קטגוריית המגדר, קודם כל, אחריה הקטגוריה של האספקט האתני, בהקשר שלנו, למשל יהודי, הקטגוריה הלאומית, ישראלי, הערכה העצמית גם כן שייכת לכאן, וכמובן הקטגוריות שמקלות עלינו את ההגדרה העצמית היא של מה לא שייך. הקטגוריה של האחר, שכוללת קטגוריות רבות, ודני רמז על שהיום יש הבחנה בין סורים, מצרים, ירדנים וכך הלאה, פעם זה היה ערבי, קטגוריה מאוד כללית, ואני בכוונה נשארת בשלב זה עם הקטגוריה הכללית, אם כי בין 19 המחקרים שרמזתי עליהם, יש לנו בהחלט הבחנה בתוך הקטגוריה הזאת של הערבי. ההתייחסות לסביבה, אנחנו לומדים עליה באמצעות שפה. ויש לנו מחקרים שמורים שההתייחסות לסביבה מתרחשת עדיין ברחם האם. וכדי להצדיק את העניין הזה שיש מידע כזה, אני נותנת קרדיט להפר שפרסמה את העבודות האלה, אין לנו זמן להיכנס אליהם, אבל יש הוכחות שילד בא לעולם וכבר יודע להבחין למשל בין קול של אמא וקול של מישהו אחר. זה קרה לפני שהוא נולד. ויש עוד מחקרים על העניין הזה. אבל אין שום ספק שאם אנחנו מדברים על קליטה של רפרטואר חברתי-פסיכולוגי, היא מתחילה אחרי הלידה, על זה לא יהיה ויכוח לאף אחד. והאינדיקציה לכך שהילד קולט ומארגן ידע חברתי, בא לביטוי בשפה שבה הוא משתמש, במילים, ובמושגים. תשומת הלב לשפה של הילד מאירה את עינינו לגבי ההתפתחות של הידע שלו בתחומים השונים. אנחנו יודעים ממחקרים על התפתחות שפה שהתפתחות השפה מתרחש מהר מאוד. הילד כשהוא מגיע לגיל 6 הוא לרשותו בערך כ-10,000 מילים, זה בהחלט הרבה ומהר, אבל המהירות יכולה להסביר את העובדה שהילד משתמש במילים ובמושגים שאין לו מושג מהם, ואנחנו נמחיש את הדבר הזה גם כן. ואני מתקדמת לנושא של הממצאים שמצאנו בקבוצת המחקר הראשונה, או במחקר המייצג את קבוצת המחקרים הראשונה, מחקרים של טרום בית הספר. הבדיקה כאן היא בדיקת אותו המעקב שציינתי קודם, המעקב האמפירי, ביחס לרכישת הקטגוריות של העצמי, מתי ילד יודע לומר את המילה קודם, אחר כך להמחיש לנו שהוא מבין מה הוא אומר, מילים כמו יהודי, ישראלי, והאחר, הערבי. נראה את הביטוי לקטגוריות האלה, ברכישת המילים הרלוונטיות האלה, המושגים, נתמקם גם כן ברכישת הזהות העצמית והאמונות, או במילה אחרת הסטריאוטיפים, והעמדות
ביחס לקטגוריות החברתיות שציינתי בפניכם. מה עשינו? אחרי, אנחנו מדברים על ילדים מגיל 2-4, פה אי אפשר להעלות אותם ברעיון מורכב ומפורט. אחרי חשיפה לסיפור שמלווה בציור, אחרי משחק מקדים, יצירת קשר עם ילד כמובן, הילד נשאל שאלות. והשאלות הם קודם כל ביחס למילה. האם שמעת את המילה? הנה שלושת המילים. האם יש לו הבנה או איזשהו מושג, איזושהי קטגוריה ביחס למילה שבה הוא משתמש? האם אתה יכול לספר לי משהו על יהודי, ישראלי, ערבי? אותה זהות שקודם הזכרתי. האם אתה יהודי, ישראלי, או אולי קודם אפילו, מה אתה? גם זאת שאלה לגיטימית. בלא שום קשר לידע או אי ידע בהקשר של המילים, מושגים הללו, הילד התבקש לציין לגבי כל קטגוריה האם זה טוב או רע. האם אתה אוהב או לא אוהב? במושגים של פסיכולוגיה חברתית, אמונה, סטריאוטיפ, טוב, רע, עמדה, אוהב, לא אוהב. הטבלה שאני אראה נראית מסובכת, אבל אני אוביל אתכם בטבלה הזאת באופן, אני מקווה, מודרך. לפנינו אחוזים שמופיעים ביחס לידיעת המילה מגילאים 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6. יש לנו גם כן שבירה של הגילים האלה, אבל כמו שאמרתי, זה לא למסגרת הזאת. בכל אופן, כמה מהילדים יודעים את המילה יהודי, ישראלי, ערבי? מסתבר שילדים ישראליים במרכז הארץ, בגיל 2-3, ממש מכירים את המילים יהודי, ישראלי. מעניין לציין שיותר יהודי מישראלי, אבל זאת המציאות. עם רצף ההתפתחות, 100% עד גיל 3-4, כבר 100% של הילדים קולטים את זה. גם את המילה יהודי, 95% זה הרבה מאוד. המילה ערבי, בגיל 2-3, את המילה אין להם מושג, לאט לאט זה עולה, בגיל 5-6, 82% מהילדים מכירים את המילה הזאת. תספר לי משהו על המילים הללו, מה אתה יודע על המילים הללו. בגיל 2-3, כמו שאם יש כאן אנשים מתחום של פסיכולוגיה התפתחותית, כמצופה, ההתפתחות הקוגניטיבית בגיל 2-3 לא מאפשרת לילד עדיין ליצור קטגוריות מושגיות, ובגיל הזה הוא רק יכול להגיד שהוא מכיר את המילה, לא יודע לספר שום דבר על יהודי ערבי, כמובן על יהודי ישראלי, כמובן לא על ערבי. עם הגיל, שוב אתם רואים שזה עולה, בגיל של בכניסה לכיתה א', הם כבר יודעים, נאמר שלושת רבעי ילדים יודעים לומר על יהודי, כמעט שלושת רבעי על ערבי, יש להם יכולת לספר לנו משהו, זאת אומרת לבטא ידע מושגי. רכישת זהות יהודית ישראלית, שוב יהודי מקדים ישראלי, מתפתח לאורך השנים. האם זה טוב או רע? כאן חשוב לי לציין בפניכם, אנחנו מתעדים את החיוב. כמה אחוז אמרו שזה טוב? שימו לב, לגבי יהודי ישראלי כצפוי, וזה עולה עם הגיל, לגבי ערבי, בגיל 2-3, 50% מהילדים אומרים טוב. בגיל 2-3, סליחה?
אלה, זה מה שהקדמתי ואמרתי קודם. את העמדה בגיל הזה 50% אומרים אוהב. לא בכדי הקדמתי שהילד רוכש מילה ועדיין אומר אני יודע מה זה, אבל הוא לא בדיוק. ותראו כמה אנחנו כאן בציבור הזה התפלנו שהוא אומר שזה טוב. מיד אמרתם לי, הוא לא מכיר את המילה. ובכן, זהו, אני מסכימה שחלק לא ידעו את המילה, בהחלט חלק לא, אבל חלק, כמו שנאמר כאן, עוד לא קלטו את הרפרטואר הפסיכולוגי. ואנחנו מוכרחים להודות בזה, ואולי טוב שכך. בגיל 2-3 חלק, אני לא אקח את כל 50%, אבל אני כן אקח שחלק מהילדים האלה עוד לא קלטו את הרפרטואר הפסיכולוגי. ותראו את התהליך היפה והברור. עם השנים הטוב יורד, ובגיל 5-6 אותם הילדים ילדים בגיל זה אומרים, רק 9% מהם אומרים ערבי זה משהו טוב, רק 11% אומרים אני אוהב. הילדים היו רק יהודים? רק יהודים. אנחנו מדברים כל הזמן על החברה הישראלית, על החברה שלנו. סליחה? לא, אלה מרכז הארץ. כאן אנחנו בתוך עמנו אנחנו יושבים. זה הילדים שלנו, של מרכז הארץ. אני מבקש לא להתערב. כן, קיבלתי קריאת סיום. אני רוצה לדלג קצת, כי זה נאמר ככה, אופייני לי שאני מכינה יותר ממה שהזמן מרשה, אבל אנחנו השתמשנו בדרך נוספת, אותה הדרך העקיפה של ציורים, ואני אדלג על כל ההסבר ביחס לשיטה הזאת, ובדיוק את מה שעשינו, אני לצערי לא יכולה לדלג מיד, אבל כל מה שדילגתי יבוא לכדי פיצוי, ומבט אחד שווה 1,000 מילים. הממרה הזאת נאמרה כבר ב-1921 על ידי פרסומאי מאוד ידוע, ויהיו איתנו אנשי פרסומת אז הם יזהו את זה בוודאי גם, ברנרד. והמחקר השני מבוסס על ציורים של ילדים, אותו המחקר השני של הפתוח. אנחנו לא אומרים לילד טוב, רע או מה שלא יהיה, אנחנו אומרים תראה לנו, פתוח לחלוטין, ואנחנו מעריכים את זה במימדים שהילד לא יכול לדעת אותם, כמו למשל מורכבות הדמות, עד כמה הדמות היא מורכבת. אין לילד מושג שהציור יוארך בצורה כזאת, ומימדים אחרים שוב בלתי מודעים לילד. אני רוצה להראות לכם ציורים, אלה ציורים של נכדים שלי, זה לא לעניין, זה רק מראה לכם שיש התפתחות בעניין הזה. והילד מתחיל לצייר בן אדם ככה, אחר כך הוא מצייר בן אדם ככה, ובסוף הוא מצייר בן אדם ככה. ואותו המשתנה של מורכבות הדמות, כאן יש לנו דמות מאוד לא מורכבת, כאן מאוד מורכבת, צבעוניות הדמות, אפשר להעריך על זה, צבע האור של הדמות, בהיר, כהה, מוטי, אני מפחדת שאני אזיק לך עם הלייזר, גודל הדמות, אתם רואים שילדים, אני דואגת, הדמות שהילד מצייר יכולה להיות גדולה קטנה, היא יכולה להביע רעיונות שיש לילד על השכלה, אשפה,
ואתם תשלימו את החסר מהומי. תוקפנות, עיוות של דמות, מסורתיות של דמות, הכל ספונטני לחלוטין. נשים ערביות, ואם היה לי זמן, הייתי מספרת לכם הרבה על ממצאי מחקר של מסטרנטית שלנו, אורנה ניר, על ציורים של נשים ערביות ותפיסה של נשים ערביות. כדי להראות לכם שהחומר הזה לא עובד בצורה של הבה נסתכל על הדמות ונלמד מה עולה על דעתנו, אלא עובד בצורה מאוד מאוד מחמירה ומדעית. רגע, זה שכחתי מרוב מהירות. דני דיבר הרבה על דלגיטימציה או דלגיטימיזציה, ובציור זה עולה באופן הספונטני ביותר רק לגבי ציורי ערבים, לא לגבי ציורי ילדים. שחור, אף שבור, זבל, נאצי, לא צריך לדבר, חיה. ככה אני מרגיש כלפי הערבי, והחיה יש לה בועת דיבור, אני טיפש כמו חמור, וכך הלאה. אלה הכל דברים ספונטניים, ואם אנחנו מדברים על דלגיטימציה, אלה הם, אם לא זה, אז אני לא יודעת מה זה כן, דלגיטימציה. אבל כדי להיות אובייקטיבי, אפשר גם אחרת. והיו ילדים שציירו ערבים בצורה כזאת. לא קיבלו שום הוראה, אבל זה החומר שהגיע. לגבי העיבוד של החומרים הללו, אותו המשתנה של מורכבות הדמות, אתם מתחילים לראות שאם הגיל, הדמות של היהודי ממשיכה להתמיין, הדמות של הערבי, וכאן זה מתחיל להיות מובהק מבחינה מדעית, יורדת בהתמיינות, פחות פרטים. אני רוצה לקשור את זה למה שאמרתי קודם. ככל שהדמות פחות ממוינת, כך אפשר יותר להדביק עליה כל מיני דברים. זה מזמין ממש הכללות. מבחינת שימוש בצבעים, וזה בא לביטוי יפה מאוד דווקא בגילאים הצעירים, כי הילדים הקטנים, הצבע הוא מדיום ביטוי חזק שלהם, הערבי הוא כהה, שחור, היהודי הוא בהיר, הנטייה הזאת יורדת, ואותו דבר חשוב לציין ביחס לתוקפנות, עולה עם הגיל ביחס לדמות הערבי, ואותו דבר ביחס לתפיסתו כדמות מסורתית. בחברה מודרנית, לתפוס מישהו כדמות מסורתית זה לא קומפלימנט גדול. והשקף הממצא האחרון שאני רוצה לחלוק אתכם, לא הולך, חבל. הממצא האחרון, אולי בכל זאת, אורי יש לו, לא חשוב. הממצא האחרון, בהוראת היושב ראש אנחנו נבטל, אני אומר את הממצא האחרון, לא הולך. הממצא האחרון אומר שאלה הם נתונים שהופקו באופן סיסטמטי מציורים, אבל אנחנו גם דיברנו עם הילדים האלה, ואנחנו רואים שבגילאים מאוד מאוד צעירים, כשאנחנו מדברים עם הילד, הפערים ביחס לדמויות עוד יותר בולטים. כאן יש לנו לפעמים שהפערים הם מאוד קטנים, כשמדברים עם הילד, שוב, הפערים מאוד גדולים בין שתי הדמויות. הגילאים הקריטיים מבחינת השלילה של הערבי הם גילאים הצעירים, 4-6, והגילאים הללו, 10-12. כן, אלה הם החמורים ביותר. ההקצנה של הסטריאוטיפים והשלילה גדולה ביותר בקבוצות הגיל האלה.
במילה אחת, הממצאים האלה אומרים לנו שאם אנחנו רוצים לעשות משהו, המחקרים שעשינו בפירוש מובילים אותנו למה צריך לעשות ובאיזה גילים רצוי לעשות מה. אבל השאלה היא, האם אנחנו באמת רוצים? תודה רבה. תודה רבה יונה, אנחנו עוברים מיד למושב השני.